אני יודעת איך דברים עובדים. לדברים יש את החוקיות שלהם, לתהליכים יש את הדינמיקה שלהם, ויש דרך מסוימת לעשות דברים כמו שצריך. אני יודעת לעשות דברים שיעבדו כמו שצריך, אבל לא כולם מבינים את זה. אנשים עושים דברים, פשוט עושים, וזה יוצא להם ככה באמצע. הם לא מבינים למה. זה יכול להיות נורא מעצבן שאנשים לא מבינים למה. אנשים לא מבינים אותי. אנשים באמת לא מבינים אותי. זה לא קל ללכת ולדבר ולשמוע ולהסביר, אבל כשאני עושה את זה, אנשים צריכים להבין. הם פשוט לא הבינו. זה בלתי אפשרי להסביר ולשכנע אנשים שלא מבינים. אז הייתה איזה פעם אחת שהחלטתי שאני מגיעה מוכנה. והבאתי את זכוכית המגדלת, והבאתי את האזמל, והבאתי את הפינצטה. ודיברתי. הם לא הבינו. אז דבר ראשון שעשיתי, זה הוצאתי את הזכוכית מגדלת, והפכתי אותה ככה. ואיבדתי דרכה ככה בהפוך, כדי שהם יהיו נורא נורא קטנים. וכשהם היו נורא נורא קטנים, אז הם לא יכלו לעצור אותי מלהמשיך הלאה. אז לקחתי את האזמל, ועשיתי חתך פה. כן, נראית קצת דם, לא נורא, זה הפסיק אחר כך, זה בסדר. ועם הפינצטה, הכנסתי אותם. אחד אחד. בתוך הראש. שיבינו. שיבינו איך אני חושבת, שיבינו איך דברים עובדים. זהו, השארתי אותם שם. בסדר, יכול להיות שאחר כך היה קצת לא נעים, כי התחילה לי מיגרנה והייתה סופת נוירונים והיה קצת צפוף ולא נעים, אבל זה בסדר. כי אין להם ברירה, הם פשוט צריכים להבין.